בלב. לא בכל יום אירוע שכזה מתרחש. קרוב ל-400 חרדים בוגרי ישיבות התגייסו בתחילת השבוע למסלולי הלוחמה החרדים בצה"ל. אנחנו היום פה ביום גיוס חרדים, בעיקר למסלולי הלחימה, נצח יהודה וחטיבת כפיר, פלוגת חץ בצנחנים, גבעתי, פלוגת עומר ופלגת הנגב בחיל האוויר. כמובן הם מתגייסים לשירות משמעותי בכל היחידות הלוחמות, שכולל מסלול מלא של לוחם. למה אתה מתגייס בעצם? דבר ראשון, לעצמי. זה שירות משמעותי לחיים. להגיד על המדינה, להגיד על המשפחה. אני מתגייס את זה, לתת בעצמי, לשאר את המדינה, להגן עליה. וזהו, והיום אני מתגייס. דבר ראשון, הגיע התור שלי לשרת. כשאני לא לומד, אני הולך לשרת. זה היה ברור לי שאני אשרת מתישהו. ושתיים, זה תורם גם לי לתכונות האישיות שלי, זה מפתח אותי, זה נותן לי אפשרויות תעסוקה אחרי זה. אני יודע שלוחמים יש להם אפשרות לתואר, אפשרות להשלים מכינה, דברים שחשובים לפרנסה. לאורך כל השירות מקבלים הלוחמים החרדים את מיטב התנאים הדרושים להם בחיי היום-יום. העמותה מלווה את החיילים לכל אורך השירות. הרבנים צמודים לחיילים, גם ליווי רוחני, כמובן גם כן ליווי של מוטיבציה וקשר עם המשפחה, וברוך השם רואים הרבה הצלחות. הרי מדובר על כמה בוגרים, 15,000 בוגרים כמעט, אני חושב שיש, שאנחנו מלווים אותם, ואני רואה אנשים שהקימו בתים, אני ממש תענוג לפעמים לפגוש בוגר עם 6 ילדים, 6 ילדים, 7 ילדים. כמה מילות הסבר מהמפקדים. מחושות! הכנה צוות זריזה. יוסים החוצה על מדים, אבל הם עדיין לא באמת חיילים. הם צריכים לעבור איזושהי הכשרה בסיסית כדי להיות החייל הזה. והחיילים הטריים עולים לאוטובוסים לעבר הבסיסים. שעה וחצי של נסיעה, והם הגיעו למקום שיהווה עבורם בית בשמונת החודשים הקרובים. דקה שתיים, אתם עומדים בזמן. הגדוד שלנו הוא מחזיק קווים באיוש מהמורכבים ביותר, זכה בכמה פרסים, ביניהם פרס מפקד אוגדת איוש ופרס הרמטכ"ל, על פעילות מבצעית גם מורכבת, מאתגרת ומוצלחת במיוחד, והגנה על הבית. בסוף זה יום-יום, שעה-שעה, דברים שאנחנו חווינו בעצמנו, ובסוף אנחנו מעבירים אותם גם ללוחמים. אני גדלתי בגדוד. כמה זה באמת משפיע, כמה עוזרת לך העובדה שאתה גדלת כאן בפלוגם, כיום כשאתה, יש לך חיילים? עוזרת לי מאוד. אני בסופו של דבר מבין מאיפה הם מגיעים, מאיפה שאני הגעתי בסופו של דבר, מבין מה התנאים, מה האתגרים, ומה המענה שצריך לתת לאתגרים האלה. לפני מספר ימים ציינו את יום הזיכרון השני לרצח של שני חיילי הגדוד, יובל מור יוסף ויוסף כהן, השם יקום דמם. האירוע, כך מסתבר, השפיע באופן משמעותי על הגדוד. את יוסף הכרתי היטב, אני גדלתי איתו בשכונה. אירוע לא פשוט. זה היה מכה לגדוד, וזה לא קל לאבד חברים. אבל ממשיכים הלאה, וזה רק מסביר לנו יותר ויותר למה צריך להמשיך להילחם על כל טיפת אדמה ועל הגנה על הבית. אני חושב שהאירוע הזה הראה באמת לגדוד כמה הלוחמים, כמה הם באמת משמעותיים, כמה הם מגנים על ארץ ישראל, וכמה הם תורמים באמת להגנה על ארץ ישראל. מה זה נצח יהודה בשבילך? כחייל? נצח יהודה זה משפחה. שירת אני מאמין, ההמנון הרשמי של הגדוד, קוטעת את הרעיון. עם כל זה, אחכה לו בכל יום שיבוא.